שהידועים הם... חזרנו. סטרס לצערנו הפך להיות חלק בלתי נפרד מאורך החיים המודרני. כדי לשמוע איך סטרס משפיע על מערכות הגוף וכיצד דיקור סיני יכול לעזור, נאמר שלום לדוקטור ראובן ברק, רופא, מומחה לרפואה סינית ואיש שאני מכיר ואוהב. שלום לך. שלום אבי. מה קורה בגוף שלנו שאנחנו בסטרס, דוקטור ברק? טוב, קודם כל, זה חלק ממנגנון טבעי שהוא בעצם מנגנון הישרדותי של מה שנקרא fight or flight, שזה מנגנון שבו כשאדם מזהה בחושים שלו מצב של סכנה, הוא מגייס כל מיני מצבים כדי להגן על עצמו. או לתקוף, או לצוד למשל, או להימלט ולברוח מהתוקף. וזה גורם לשחרור של כל מיני הורמוני סטרס במוח, וביותר את הכליה, שהידועים הם אדרנלין, שכולם יודעים על הרבה אדרנלין מצב של סטרס, וקורטיזול. וקורטיזול מזוהה כהורמון הסטרס המרכזי. וזה גורם לגיוס של מערכות, למשל זה סוגר מערכות לא חשובות, זה מעלה למשל רמת סוכר בדם, בגלל שהמוח זקוק לסוכר, אז רמת הסוכר בדם עולה, זה מעלה את קצב הלב, זה מעלה את לחץ הדם, וזה מכין את האדם למצב קיומי הישרדותי. הבעיה מתחילה, כמו שאמרת, כשזה הופך להיות לכרוני. כלומר, שמדובר בסטרס מתמשך ומתמשך. שזה בעצם היום אולי גורם מחלה מרכזי מאוד בחברה המערבית. בגלל שהמצב המתמשך מתחיל לגרום לנזקים שנובעים מאותו גיוס מערכות לכאורה, ואז מתחילה להפיע פגיעה בכל המערכות בגוף. בוא תן לנו דוגמה. למשל, לחץ דם מתמשך גורם להתפתחות של מחלות של כלי דם, של הלב, של המוח. עלייה של רמה גבוהה של סוכר וגיוס של גליקו, של שינוי של ניצול הסוכר בגוף יכול לגרום למשל להתפתחות של סוכרת. יש שחרור של חומר שנקרא ציטוקרין, שהוא בעצם חומר שהוא מעורר דלקת, ואז מתפתחות מחלות דלקתיות. והיום מייחסים למשל את כל המחלות האוטואימוניות שבהן הגוף תוקף את עצמו, לסטרס מתמשך בגלל עלייה של רמה של ציטוקינים. כן, אנחנו גם רואים שחלק מהמחלות פורץ אחרי סטרס גדול. אחרי מצב של סטרס מתמשך, ודאי. ובשהו שלב הגוף נכנס למצב של בעצם תשישות מערכתית, ויותר ויותר מערכות קורסות. למשל, מצב מתמשך של סטרס בגלל קורטיזול, מונע ספיגת סידן במעי, ואז מתפתחת אוסטאופורוזיס יותר מאשר אתה מתפתחת, דלדול עצמות, מאשר במצב של אדם שלא נמצא בסטרס. יש ירידה למשל בתהליכי החלמה של פצעים. פצע שבאופן טבעי, נגיד כזה מהגינה, לוקח לו יומיים שלושה להירפא, אדם במצב של סטרס מתמשך, יכול לקחת לו שבוע, 10 ימים, גם פצעים פנימיים. עכשיו אנחנו מדברים על דיקור, על דיקור סיני. על איזה מנגנון פועל פה הדיקור? אז הסתבר, בשנים האחרונות מתנהלים מחקרים, הסתבר שהמנגנון פועל על כמה מערכות מאוד מעניינות. הוא גורם לשחרור של חומרים שקיימים באופן טבעי בגוף, ובגללם בעצם אנחנו מגיבים מהם. לדוגמה הקלאסית שאנשים שמעו את השם שלה זה אנדורפינים. אנדורפין זה אנדו זה פנימי ומורפין. מורפינים שהגוף מפריש בעצמו. שבעצם בגלל שיש לנו אנדורפינים בגוף, אז אנחנו מגיבים למורפין מבחוץ. אז למשל, דיקור משחרר לכמויות גדולות של אנדורפינים, שזה חומרים שגורמים גם לרגיעה וגם למקטינים רמת כאב. מסתבר שדיקור מוריד רמות קורטיזול ומוריד רמות ציטוקינים. ולאחרונה הסתבר בשורה של מחקרים שדיקור גורם לעלייה ברמת הקולטנים לאנדוקנבואידים. אנדו זה פנימי, וקנבואידים זה קנאביס, או קנבואיד זה חומר הפעיל בקנאביס. ומסתבר ש... אנחנו מדברים על חומר הפעיל בגוף. כלומר, על חומרים דומים לקנאביס שנמצאים בגוף. שנמצאים בגוף באופן טבעי. וזו מערכת שבעצם שולטת על מטאבוליזם של כל התאים בגוף. עד כדי כך, למשל, יודעים היום שקנבואידים, למשל, גורמים להקטנה של גידולים, של גרורות ושל גידולים. מלבד הטיפול שלהם בכאב ומלבד הורדת לחץ הדם והורדת רמת סטרס בסופן כללי. ולכן היום מסתבר שדיקור הוא לא אלה מחטים, וזה הגודל שלהם, יש מטבע ליד כדי לראות כמה מחטים בעצם קטנות, שהן לכשעצמן, לכאורה אין להם משמעות מבחינת החומר עצמו, מבחינת המחט עצמה, אלא הן מפעילות נקודות בגוף שגורמות לשחרור לכל החומרים האלה. אז באיזה נקודות אנחנו משתמשים לסטרס? אז יש,
מחקרים שנעשו, נשתמשו בנקודות דווקא שלכאורה לא קשורות לסטרס באופן ישיר, כמו נקודות של מרגן הקיבה, על מסלול של מערכת הקיבה. אבל יש נקודות קלאסיות שאנשים שמתעסקים נגיד ביוגה או במדיטציה מכירים אותם כנקודות שנקראות צ'קרות, שזה נקודות במרכז, בקו הקדמי של הגוף, שהן נקודות שאפשר ללחוץ עליהן. יש הרבה נקודות באזור הצוואר ובשכמות, שלא חייבים דווקא לדקור אותם. אם מישהו רוצה להקל על עצמו, או שבן הזוג או בת הזוג יעשו את זה, אפשר ללחוץ על נקודות במרכז החזה, בידיים, הנה אפשר לראות פה סביב העיניים, שזה נקודות שנמצא שהן יכולות לעזור בהורדת רמת סטרס, ברמת קורטיזול ובעלה של אנדוקנבואידים. עכשיו בוא תספר לנו קצת עוד על האנדוקנבואידים, על אותם חומרים דמויי קנאביס, דמויי מריחואנה שנמצאים אצלנו בגוף. כן, אז מה שהדיקור עושה הוא לא בעצם, הוא לא מעלה רמות אנדוקנבואידים, אלא הוא מעלה את מספר הקולטנים, הרצפטורים לחומרים האלה. ומסתבר שככל שאתה עושה יותר דיקור, או אתה נחשף יותר לדיקור, הגוף שלך מייצר יותר את הקולטנים. והאנדוקנבואידים זה קבוצה של חומרים שיש להם נקודות הצמדות במערכת העצבים, והם בעצם שולטים על כל מערכת הפעילות הפנימית של התאים. לא רק ברמת הכאב, אלא גם ברמת התפקוד היומיומי. עכשיו, אנחנו יודעים שסטרס זה מצב כרוני, אבל אם אתה יודע שאתה אמור לעשות, שיהיה לך מחר משהו שאתה תהיה בסטרס, מבחן או מבחן נהיגה או משפט או ויכוח או התעמתות עם מישהו, האם כדאי לעשות טיפול לפני כן ולבוא מיד לאחר מכן, או כדאי לעשות, לחכות קודם כל שהסטרס יגיע ואז לטפל לו? בהחלט, כי מחקרים מראים שבשני המצבים הדיקור מאוד יעיל. מצד אחד, למניעת התפתחות מצב סטרס, לקחו, עשו את זה לבעלי חיים, עשו להם דיקור לפני מצב של סטרס, וראו שאלה שקיבלו את הדיקור הגיבו יותר טוב למצב המלחיץ, לעומת כאלה שלא קיבלו דיקור. וגם יש את האפקט המצטבר, ככל שעושים יותר טיפולי דיקור לאורך זמן, האדם שמקבל את הטיפול פחות מגיב בצורה קיצונית לחשפות למצב של סטרס. האם יש התמכרות לדיקור? משום שהרי זה משחרר, זה מרפא, זה נותן הרגשה טובה. לא, אין התמכרות בגלל שאנחנו לא גורמים בדיקור להיווצרות החומר, אלא אנחנו עושים פסיליטיישן, מאפשרים לאדם להגיב יותר טוב לחומר שהוא מייצר בעצמו. ככה שאני בעצם לא נותן לו סם, אני מאפשר לו להגיב יותר טוב לסם שהוא מייצר בעצמו. כלומר, אנחנו עוזרים לו לייצר סמים בעצמנו, כמו שעושים בפעילות גופנית, בספורט, אבל בצורה יותר מרופלת. מדיטציה, מסאז', ריקוד, צחוק. תודה רבה, תודה לדוקטור ראובן ברק ולכם הצופים בבית, סיימנו להיום.